עכשיו יש מושג שנקרא נטל ההוכחה. מי צריך להוכיח, נכון? אז אמרנו שיש לנו מושג הזה נטל ההוכחה הרבה מאוד שימושים, אבל עכשיו נביא עוד שימוש לנטל ההוכחה. נטל ההוכחה בנושא של רצונות, של בן אדם מול עצמו. לפעמים בן אדם רוצה משהו, ואז המוח אומר לו, למה אתה עושה את זה? למה לא? בדיוק. אז פה יש שתי וריאציות איך להסתכל על זה. יש רצונות שאתה רוצה אותם, שעושים לך רע. לדוגמה, נגיד בן אדם נגיד רוצה לעשן. ונגיד שרע לו מזה שהוא רוצה לעשן. אז מה שבמקרה כזה הוא יכול לעשות, לקחת את הרצון לעשן ולהגיד שהרצון לעשן נוכיח שאני צריך אותו. למה אני רוצה לעשן? מה נותן לי לעשן? למה לעשן? למה לעשן? למה שאני אעשן? אני כאן לשים את נטל הוכחה על הרצון. אבל יש פרספקטיבה שאומרת, אתה רוצה משהו? המוח מתחיל לשגע אותך, אתה בטוח, אתה לא בטוח, למה אתה עושה, מה יצא לך מזה, מה זה נותן, אתה בטוח שאתה רוצה את זה? אני, למה אני עושה? כי ככה אני רוצה. ככה בא לי, אתה אומר שלא, תוכיח, למה לא? זה הכל. ולכן, בן אדם צריך לבדוק האם אני רוצה את הרצון שלי או לא, אם הוא רוצה את הרצון לשים את נטל ההוכחה על הלמה לא לרצות את זה, אם הוא לא רוצה את הרצון, לשים את נטל ההוכחה על הרצון. הבנו? פשוט? כן.